שלום לכולם. אנחנו על סף חג הפסח. בחג הפסח, ליל הסדר בפרט, יש לה המון משמעויות על כל פרט ופרט מהמנהגים. ואחד מהמנהגים שמוזכרים בהלכה בליל הסדר, זה שהלילה הזה הוא ליל שימורים. מה המשמעות שהלילה הזה הוא ליל שימורים? יש אומרים שלכן בלילה הזה לא נועלים את הדלת עם מנעולים. יש אומרים שבלילה הזה לא אומרים אולי את כל הסדר של קריאת שמע. בהלכה כתוב שנוהגים גם לפתוח את הדלת בליל הסדר כדי לזכור שזה ליל שימורים. מה המשמעות לזכור שזה ליל שימורים? יש כאלה שכשפסח, ליל פסח חל בשבת, לא אומרים את הברכה שאומרים בכל ליל שבת מעין שבע. מפני שאת הברכה הזו תקנו כלפי אלה שמאחרים לבוא לבית הכנסת, ולא רוצים שהם יישארו לבד בתוך בית הכנסת, אז לכן אומרים מעין שבע. אבל בליל פסח אין חשש ממזיקים, אז לא אומרים את המעין שבע. מה המשמעות? מה החשש פה מהשימורים? יש דעה בהלכה שסוברת שאף על פי שבשבת אסור לאדם לקרוא לאור הנר שמה הוא יתה את הנר, ישנם שאומרים שפוסקים שבליל הסדר מותר לו. למה? זה ליל שימורים. לילה שהוא משומר כאילו מכל מה שקורה. מה המשמעות פה? אני חושב שאפשר ללמוד את זה ממשהו שנאמר בהלכה לגבי חג השבועות. נהגו שלא להקיז דם בשום ערב יום טוב, ואין לשנות. למה? כתוב במקור בראשונים, מפני שיות ובני ישראל קיבלו את התורה בחג השבועות, ואז יכול לצאת מזיק שפוגע באדם הזה, אז לכן גזרו, כמו שהיה בערב שבועות, שככה עלינו לנהוג בכל ערב יום טוב. אז אני רוצה לצטט את מה שכותב במחצית השקל. נודע שבכל הזמנים שירה לאבותינו עניין של מהו, של מה, משהו, כשיגיע הזמן ההוא שוב מתעורר קצת מעין אותו הדבר ואותו עניין. זאת אומרת, היות ובזמן מתן תורה היה מזיק ששמו תבוח, ולכן לא מקיזים דם בליל, בערב חג השבועות, משום זה כתוב בהלכה, אל תעשה את זה בשום ערב יום טוב עד הוא חג השבועות. אבל מה לומדים מפעם? שכשאנחנו מזכירים את אותם הדברים שהיה מאורעות אי פעמים ביציאת מצרים, זה לא מאורע חד פעמי. זה דבר שמתחדש עלינו בכל שנה ושנה, גם הגאולה של פסח וגם הקבלת התורה של חג השבועות, ועל זה באה הבטחה בערב פסח. הרי בערב פסח יצא המשחית בארץ מצרים, ורק בגלל שאנחנו שמנו את הדם על הפתח וכדומה, אז הייתה הבטחה מהקדוש ברוך הוא, ולא ייתן המשחית לבוא אל בתיכם. על זה בא חז"ל ואמרו לנו, תדעו שזה לא אירוע חד פעמי. כשהקדוש ברוך הוא גזר על המשחית שיצא בארץ מצרים, אז הוא בעצם מתחדש בכל שנה ושנה. ולכן אנחנו צריכים את ההבטחה המיוחדת של הליל שימורים, שכמו שאז הקדוש ברוך הוא פסח על הבתים ולא ייתן למשחית לבוא לבתיכם לנגוף, אותו דבר זה מתחדש עלינו בכל שנה ושנה. ולכן אנחנו פותחים את הדלת, כדי להזכיר לנו שזה ליל שימורים, דהיינו, אילולי שזה היה ליל שימורים, אז באמת בליל פסח, כמו שביציאת מצרים, היינו צריכים להסתגר בתוך הבית, היינו צריכים לעשות את זה בכל פסח ופסח. אבל מאז ועד היום יש את ההבטחה של הקדוש ברוך הוא שלא ייתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף, ואותם המאורעות שהיו אז, לפני אלפי שנים, חוזר ונאום מחדש, לכן אנחנו פותחים את הדלת להראות שאנחנו בטוחים בהבטחתו של הקדוש ברוך הוא שהלילה הזה הוא ליל שמשומר מן המזיקים ומכל דבר חס וחלילה שיכול לקרוא. אומר האבן עזרא על התורה, הליל שימורים יש לו עוד משמעות, מלשון משמר. זה לילה שצריכים להישאר ערים בו ואז להודות ולשבח לקדוש ברוך הוא על כל מה שקרה. לילה מיוחד, שאז אנשים גם קולטים יותר ממה שאנשים קולטים משאר המאורעות. אחד הבנים כתוב בהגדה שהוא שואל, מה העבודה הזאת לכם?
גם שם מבאר האבן עזרא, מה העבודה הזאת לכם? הכוונה היא, אני אף פעם לא רגיל לראות את כל בני המשפחה יושבים ביחד. שואל הבן את האבא, מה קרה לך פתאום בלילה הזה שאתה על זה בהבטחה? אולי למיוחד שכל אותם הסגולות שהרשבוך הוא הוריד לעולם בליל פסח מאז ביציאת מצרים, אנחנו חוזרים ומקבלים את אותם הכוחות, אומר אבן עזרא, מקבלים את אותם הכוחות עד כדי כך, שגם בליל סדר היה מן הראוי וכך נפסק בהלכה, שאדם מלכתחילה מי שיכול יהיה ער בכל ליל הסדר, או בכל הלילה, או כמו שכתוב בתשובות הראש, עד מתי שתחטפנו שינה. למה? כדי לסמל שהלילה הזה הוא לילה היסטורי, שהוא לא רק אירוע שהיה אי פעם, חד פעמי, אלא הכוונה היא שהוא דבר תמידי שתמיד חוזר עלינו. אומרת הגמרא בפסחים בדף קופטט, איך רבנן תקנו לשתות ארבע כוסות? הרי יש מקומות שחז"ל אמרו לנו שחיישינה לזוגות, לא לעשות דבר שהוא דו מספרי. אומרת הגמרא, בגלל שהלילה הזה הוא ליל שמשומר ובא מן המזיקין, אז בלילה הזה עם ישראל יכול לקבל את העוצמות הכי גדולות כפי שהוא זכה לחוות אותם בזמן שהוא יצא מארץ מצרים. הסמג כותב, לעתיד לבוא הרי שואלים כל אדם, האם ציפית לישוע? איפה כתוב בתורה שאדם צריך לצפות לישוע? נכון שלא טוב שאדם ייפול לייאוש, לא טוב שיהיה לו פחדים, אבל איפה כתוב בצורה אקטיבית שהוא צריך לצפות לישוע? אומר הסמק, לומדים את זה מיציאת מצרים. מיציאת מצרים, שם הקדוש ברוך הוא הראה לנו, שמה שהקדוש ברוך הוא מבטיח, גם אם זה נמשך פרק או זמן או שנה או שנים, בסופו של יום הקדוש ברוך הוא מקיים את מה שהוא הבטיח. אומר הסמק, משם לומדים. אנחנו אומה שחיה כל הזמן את יציאת מצרים. וכל מה שעבר עלינו ביציאת מצרים, כולל שויאמן העם שציפינו לישועתו של הקדוש ברוך הוא, משם אנחנו נלמד שיציאת מצרים זה תהליך מתמשך, ואותה ציפייה לישועה שעמדה לצידנו בזמן יציאת מצרים, היא המקור לכך שחז"ל אומרים שלעתיד לבוא כל אדם ישאל, ציפית לישועה. הוא מוסיף על כך הרב חרל"פ. אולי אדם חי בדור כזה שחלילה הוא לא ראוי לישוע, אז איך מי שחי בדור כזה ישאלו אותו האם ציפית לישוע? אומר הרב חרל"פ, מכאן עלינו להסיק שחלק מהציפית לישוע זה שאדם יאמין בדור שהוא חי בו, שעליו כל המאורעות שלפעמים אינם נעימים ויכולים להכניס חס וחלילה את האדם לאיזשהו ייאוש, טוב לנו היה יותר אם היינו נשארים במצרים וכדומה, על זה באים חז"ל ואומרים, ציפית לישועה, תצפה ותאמין בכוחות וביכולות שיש בכל יהודי ויהודי שגר בדור שלך, שכל אחד מישראל הוא באמת זכאי לישועה גדולה, כימי צאתך מארץ מצרים, ערינו נפלאות. פסח קשה ושמח.